שלום, אחרי שקראנו את המאמר האקדמי בנושא רכיבי השפה, וקראנו את ההסבר והדוגמאות לחמשת תחומי השפה, נתבונן בדגם המתאר את יחסי הגומלין בין מרכיבי השפה, הלא הם תחום ההגה, הפונולוגיה, הצורות, המורפולוגיה, הסינטקס, התחביר, המשמעות, הסמנטיקה, והשימוש בשפה, הפרגמטיקה. לפנינו תרשים המכיל שני מודלים, המודל המסורתי והמודל התפקודי מימין. תחילה נקרא יחד את ההסבר כלשונו כפי שהוא מופיע בספר ילד מה הוא אומר, לכל אחד מן המודלים, ואחר כך אסביר במילים פשוטות. להלן מובאים תרשימים הלקוחים מאבנס, אשר מבטאים שתי דרכים לשילוב בין התחומים הנ"ל. המודל המסורתי הפורמליסטי משמאל מציג את חמשת תחומי השפה כשהם חשובים בחשיבותם מההיבט של הלנג, ואילו המודל התפקודי הפונקציאליסטי מימין מציג את הפרגמטיקה כתחום החולש על כל שאר התפקודים מההיבט של הפרול, וזאת מתוך הנחה שהתכנים והצורות מושפעים נחרצות מהצורך לתקשר ומחשיבות ההקשר. וכעת נסביר במילים שלנו. מה מכיל המודל המסורתי? מה אנחנו רואים? בואו נפרק אותו. המודל מורכב מחמישה עיגולים שווים, החותכים זה את זה ושווים בגודלם. כל אחד מהעיגולים מייצג תחום אחד מחמשת תחומי השפה. ואני שוב חוזרת, את תורת ההגה, את תורת הצורות, את תורת התחביר, את תחום המשמעות ואת השימוש בשפה. כל אחד מהתחומים הללו שווה בחשיבותו מההיבט של הלנג. תשאלו, מהו לנג? נסו להיזכר. זכרו את פרדיננד דה סוסר, אבי הבלשנות, שטבע שני מושגים חשובים, את הלנג ואת הפרול. הלנג, שפת הדקדוק, החוקים, השפה התקנית. הפרול, שפת היחיד, שפת האדם האחד. וכעת נתבונן במודל משמאל, המודל התפקודי. גם כאן חמישה עיגולים, כשכל אחד מייצג תחום אחד מחמשת תחומי השפה. גם כאן תורת ההגה ותורת הצורות והתחביר והמשמעות והפרגמטיקה. אולם במה שונה המודל התפקודי מהמסורתי? כאן העיגולים אינם שווים בגודלם. תחום הפרגמטיקה חולש על כל שאר התפקודים מההיבט של הפרול, של שפת היחיד. הפרגמטיקה מהיבט הפרול, שפת היחיד, כוללת בתוכה את ארבעת התחומים הנוספים. לסיכום, במאמרים למדנו כל אחד מחמשת תחומי השפה באופן נפרד. המודל התפקודי והמודל המסורתי מראים לנו את הקשר, את יחסי הגומלין בין התחומים השונים משני ההיבטים, מההיבט של הלנג ומההיבט של הפרול, מההיבט של שפת היחיד ושפת הלשון, החוקים, הדקדוק. מקווה שההסבר היה ברור ומובן, ואם לא, ניפגש גם בכיתה, ואפשר גם לשלוח שאלות באורביט. להתראות לכולם ועבודה מהנה.